שלום חברים, קטן וחמוד, קיבלנו את המפצלים של Outbreaker. המפצל הקטנצ'י כזה, כמו שאתם רואים אותו, מתחבר לידית בלם הידראולית, מאפשר לאנשים שקשה להם מסיבות רפואיות להפעיל את הבלם, את שני הבלמים בשתי ידיים, ורוצים להפעיל את שני הבלמים ביד אחת, ואז למעשה או בעזרת יד ימין ויד שמאל, אוקיי, יכולים להפעיל בדיוק כמו ברכב, לוחצים על הדוושה, כאן במקרה הזה לוחצים על ידית, ולמעשה עם ידית אחת מפעילים את שני הבלמים. בנוסף לכל הסיפור הזה, הידית עצמה בנויה בצורה כזאת, שהמפצל עצמו בנוי בצורה כזאת, שיש בו ABS מובנה. זאת אומרת, יש אפשרות לקבוע את הרגישות למעשה של נעילת הבלם הקדמי, וזה אומר שברגע שלוחצים על הבלם האחורי, אוקיי, עם לחיצה מלאה והקדמי יחדיו, האחורי יכול להינעל, אך הקדמי לא ינעל בשום פנים ואופן, גם אם מפעילים את מלוא העוצמה. הדבר הזה פשוט דואג לבטיחות הרוכב בשטח, ודואג לכך שלא יאבד שליטה, כי הגלגל הקדמי לא ננעל. אז מפצלים של Outbreaker בחנויות רוזן ומינץ, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו ולאתר החברה ולראות. מוצר מעניין שפותר בעיות.